אז מה קורה חברים? מה שאני הולך לעשות בסרטון היום זה אני אבדוק כמה ג'יימס בזבזתי על ברול סטארס. אז בואו נתחיל. אז קודם כל נתחיל מהסקינים הנדירים. מהסקינים הנדירים יש לי רק 19, אז אני הולך לחשב כמה זה. טוב, אז חישבתי את זה במחשבות ואנחנו על 551 ג'יימס. אני הולך לעבור, אז בואו נראה כמה סקינים נדירים במיוחד. יש לי 9 סקינים נדירים במיוחד ואני הולך לחשב כמה ג'יימס. טוב חברים, אז חישבתי את זה וכרגע אנחנו ביחד עם הסקינים הנדירים והנדירים ביחד אנחנו על 1262. אז בואו נחשב גם את הסקינים האדירים. בסקינים האדירים יש לי 8 סקינים אדירים, אז אני הולך לחשב כמה. טוב, אז חישבתי את זה וכרגע אנחנו על 2454. אז בואו נראה כמה סקינים מדהימים יש לי. סקינים מדהימים אין לי בכלל, אז בואו נעבור לסקינים האגדיים. בסקינים האגדיים יש לי 6, אז אני הולך לחשב כמה ג'יימס. טוב חברים, אז חישבתי את זה ואנחנו כרגע על 4248 ג'יימס. אז עכשיו בואו נעבור לסיכות. בסיכות הרגילות יש לי 21, אז אני הולך לחשב כמה זה. טוב, אז בדקתי את זה ואנחנו על 4437 ג'יימס. בואו נבדוק עכשיו את הסיכות הנדירות. יש לי רק 3, מה? טוב, 1. טוב, אז בואו נבדוק אני הולך לבדוק כמה ג'יימס. טוב, אני בדקתי את זה ואנחנו כבר על 4494. בואו נראה כמה סיכות אדירות יש. רגע, כמה סיכות אדירות יש לי רק 4. אז אני הולך לחשב כמה זה. טוב, אז בדקתי את זה ואנחנו על 4650. בואו נבדוק כמה סיכות לאספנים יש לי. יש לי 100 סיכות לאספנים, מה? אז איך יש לי סיכות רגילות רק 21 וסיכות לאספנים 100 בדיוק? יש לי בדיוק 100. אז אני הולך לחשב כמה זה. טוב, אז בדקתי את זה ואנחנו על 8550 ג'יימס, שזה משהו מטורף. עכשיו בואו נבדוק בסמלי שחקן. יש לי 83 סמלי שחקן ואני הולך לחשב כמה זה. טוב, בדקתי ומסתבר שאי אפשר לחשב סמלי שחקן, אז בואו נחשב ספריים. אוקיי, אני הולך לחשב, אבל הקטע שהפעם יש קאץ'. בגלל שכל ספרי הוא כזה אחר, ובכזה אחר, יש נגיד 1.19 ו-1.29 שאתם רואים, אז אני הולך לחשב בסרטון אחר כמה ג'יימס בזבזתי על ספרי, וזה מאוד קשה לחשב את זה. אז בואו נעבור עכשיו. זהו, סיימנו. נכון. טוב, אז מקווה שנהנתם. אם נהנתם, תכתבו לי בתגובות אם אהבתם את הסרטון וכמה ג'יימס אתם בזבזתם, ואני בזבזתי 8550. אז מקווה שנהנתם ויאללה ביי.